כל הלילות, שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה, חמץ ומצה. הלילה זה כולו מצה, הלילה זה כולו מצה, שבכל הלילות אנו אוכלים שאר ירקות, שאר ירקות. הלילה זה כולו מרור, הלילה זה כולו מרור, שבכל הלילות הוא הפסיכולוג שלה, בין יושבים ובין מסוגים. הלילה זה כולנו מסוגים, הלילה זה כולנו מסוגים. סדר בקריאה, אני אתחיל. אתה לא תתחיל, אני אתחיל. עבדים היינו לפרעה במצרים, ויוצאים אדוני אלוהינו משם ביד חזקה ובזרוע. זה גם שרים. לא, הוציא הקדוש ברוך הוא את עבדי מצרים. הרי אנו ובנינו ובני בנינו משועבדים היינו לפרעה במצרים, ואפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה. ומצווה עלינו לספר ביציאת מצרים, וכל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. מעשה ברבי אלעזר. מעשה ברבי אלעזר בן יהושע ורבי אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא ורבי טרפון, שהיו מסוגלים בבני ברק, והיו מספרים ביציאת מצרים כל אותו הלילה, עד שבאו תלמידיהם ואמרו להם, רבותינו, הגיע הזמן קריאת שמע של שחרית. אז אמר רבי אלעזר בן עזריה, הרי אני כבן 70 שנה, ולא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות, עד שדורשו בן זומה שנאמר, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים, כל ימי חייך, ימי חייך הימים, כל ימי חייך הלילות. וחכמים אומרים, ימי חייך העולם הזה, וכל ימי חייך להביא לימות המשיח. יופי. ברוך המקום, ברוך הוא, ברוך שנתן תורה לעמו ישראל, ברוך הוא, כנגד 4 בנים דיברה תורה, אחד חכם ואחד רשע ואחד תם ואחד שאינו יודע לשאול. חכם מה הוא אומר, מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהינו אתכם, ואף אתה אמור לו כי הלכות הפסח אין מפטירים אחר הפסח אפיקומן. רשע. מה הוא אומר? מה העבודה הזאת לכם ולא לו. ולפי שהוציא את עצמו מן הכלם כפר בעיקר. ואף אתה הכה את שיניו ואמור לו, בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים. לי ולא לו. אילו היה שם לא היה נגאל. תם. לא בדיוק התם, אבל... היא תמימה. מה הוא אמר? מה זאת? פעם היא הייתה תמימה. יד הוצאנו אדוני ממצרים מבית עבדים, ושאינו יודע לשאול. ואינו נו יאללה, תקרא. מבית העבדים, לא העבדים. אבל עכשיו אתה שאינו לא, זה המזמור. לא, למה לא? יאללה בוא. לא יודע לשאול. שושי, מה קרה? תני להם, מה יש? היא צודקת, כבר סיימה, במקום. הכל בסדר, הכל בסדר. אני המבוגרת פה. תפסיקי לקפוץ. מור, נו, שאינו יודע לשאול. תמשיך יד. ושאינו יודע לשאול, התפתח לו שנאמר, והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה לי אדוני בצאתי ממצרים. יכול מראש חודש תלמוד לומר ביום ההוא, ביום ההוא יכול מבעוד יום תלמוד לומר בעבור זה. בעבור זה לא אמרתי, אלא בשעה שיש מצה ומרור מונחים לפניך. עמרי, אתה לא קורא את הוא הצלם. מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו, ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו שנאמר, ויאמר יהושע אל כל העם כה אמר, אדוני אלוהי ישראל בעבר הנהר ישבו אבותיכם מעולם תרח אבי אברהם ואבי נחור, ויעבדו אלוהים אחרים. ויקח את אביכם את אברהם מעבר הנהר והולך אותו בכל ארץ כנען, והרבה את זרעו
לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה, וגם את הגוי אשר יעבדו דן אנוכי, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. והיא שעמדה לאבותינו ולנו שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. זהו למד, מה ביקש רגע, עכשיו אתה צריך את המצות. הוא עושה את הכל, סמוי, הוא עושה הכל. מניחים את הכוס ומגלים את המצות. הנה, גילינו את המצות. הנה גילינו הנה אותם. מצות. הנה מצות שלום מצות, עכשיו צריך לעשות אותם. אם את מדקדקת את משישמה בית הלל. יאללה, אתם לא רוצים לקצר, אז תדקדקו. אבל אנחנו צריכים? צאו יש פה עבודה לתת. יאללה, צאו למד. מה ביקש לבן הארמי לעשות ליעקב אבינו? פסיכומטרי. שפרעה לא גזר אלא על הזכרים, לבן ביקש לעקר את הכל, שנאמר ארמי עבד אבי וירד מצרימה, ויגר שם במתי מעט, ויהי לשם לגוי גדול רב ועצום. עצום ורב. וירד מצרימה אנוס על פי הדיבור, ויגר שם. מלמד שלא ירד יעקב אבינו להשתקע במצרים, אלא לגור שם, שנאמר, ויאמרו אל פרעה, לגור בארץ בנו, כי אין מרעה לצאן אשר לעבדיך, כי כבד הרעב בארץ כנען, ועתה ישבונה עבדיך בארץ גושן. במתי מעט, כמו שנאמר, ו70 נפש ירדו אבותיך מצרימה. ואתה שמחה אדוני אלוהיך ככוכבי השמיים לרוב, ויהי שם לגוי מלמד שהיו ישראל מצרים שם. היא רוצה, היא אוהבת, תראי, טוב לה. כמו שנאמר, ובני ישראל קראו ושרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד, ותמלא הארץ אותם. ורק כמה שנאמר, ואעבור עליך ברכך, ואראך מתבוססת בדמך, אני במקומך הייתי ממשיך גם את ואמור לך בדמך חיי, רבבה חיים. אתה גם כן. רבבה כצמח עשייך ותרבי ותגדלי ותבואי עדיין שדיים נכון תקשיבו. שערך צמח המורה יצא ממך. ויראו תמשיכי. את מדברת, אבל שלך, זה שלך הפסקה. ויראו אותנו המצרים ויעננו ויתנו עלינו עבודה קשה. ויראו אותנו. לכי על זה, זה שלך הפרק הזה, לכי. שלא יגבילו אותך. כמו שנאמר, הבה נתחכמה לו, פן ירבה ויען. אחריהם המלחמה, על שונאינו ונלחם בנו. ועלינו לארץ ויענונו כמו שנאמר, וישימו עליו שרי מיסים למען אני בסבלותם. די, ענבל. לפרעה פתאום ואת רעמסס ויתנו עלינו עבודה קשה, כמו שנאמר, ויעבדו מצרים את בני ישראל בחרב, והם מררו את חייהם בעבודה קשה בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה, את כל עבודתם אשר עבדו בהם בפרך. ונצעק אל אדוני אלוהינו וישמע אדוני את קולנו, וירא את עוניינו ואת עמלנו ואת לחצנו, ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו, כמו שנאמר, ויהי בימים הרבים ההם וימות מלך מצרים, ויאנחו בני ישראל מן העבודה, ויזעקו ותעל שעבתם אל אלוהים מן העבודה. וישמע אדוני את קולנו, כמו שנאמר, וישמע אלוהים את נאקתם, ויזכור אלוהים את בריתו, את אברהם ואת יצחק ואת יעקב. מורי. וירא את עינינו. לא, ערן. כן, היא צודקת. ערן גינון. וירא את עינינו דברישו דרך ארץ, כמו שנאמר, וירא אלוהים את בני ישראל, וידע אלוהים. ואת עמלנו אלו הבנים, כמו שנאמר, כל הבן הילוד היאורה תשליכו, וכל הבת תחיון,
ואת לחצנו זה ידחק, כמו שנאמר, וגם ראיתי את הלחץ אשר מצרים לוחצים אותם. ויוציאנו אדוני ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה, ובמורא גדול, צפרדע, כלים, ארוב, דבר, שחיל, ברד, הרבה, חושך, מכת בכורות. תביא. דיינו. אילו הרג את בכוריהם ולא נתן לנו את ממונם. דיינו. אילו נתן לנו את ממונם ולא קרא לנו את הים. דיינו. אילו קרא לנו את הים ולא העבירנו בתוכו בחרבה. דיינו. אילו העבירנו אילו שיקה צרינו בתוכו ולא סיפק צרכנו במדבר 40 שנה. אילו סיפק צרכנו במדבר 40 שנה ולא יחילנו את המן. אילו יחילנו את המן ולא נתן לנו את השבת. אילו נתן לנו את השבת ולא קרבנו לפני הר סיני. אילו קרבנו להר סיני ולא נתן לנו את התורה. אילו נתן לנו את התורה ולא הכנסנו לארץ ישראל. אילו הכנסנו לארץ ישראל ולא בנה לנו את בית הבחירה. על אחת כמה וכמה טובה כפולה ומכופלת למקום עלינו. שהוצאנו ממצרים ועשה בהם שפטים ועשה באלוהים והרג את בכוריהם ונתן לנו את ממונם וקרא לנו את הים והעבירנו בתוכו בחורבה ושיקה צרינו בתוכו וסיפק צרכנו במדבר 40 שנה והכילנו את המן ונתן לנו את השבת וקרבנו לפני הר סיני ונתן לנו את התורה והכנסנו לארץ ישראל, ומנה לנו את בית הבחירה לכפר על כל עוונותינו. רבן גמליאל היה אומר, כל שלא אמר 3 דברים אלו בפסח לא יצא ידי חובתו. ואלו הן פסח, מצה ומרור. פסח, שהיו אבותינו אוכלים בזמן שבית המקדש קיים על שומה. נדב ועבודה ממזרח שמש עד מבואו מעולל שם אדוני. זרם על כל גויים אדוני על השמיים כבודו. מי כאדוני אלוהינו המגביה לשם. את יודעת שלפי הדת שלנו אסור לך לברך. אסור לך לברך. נו, מותק את יודעת שאת יכולה לשבת בעזרת. גם אנחנו. מי לא קיבל? את יכולה לשבת בעזרת נשים. אחרי שאני אכלתי, רק את מותר לך להסתכל על זה. ברוך אתה אדוני מלך העולם אשר קידשנו מצוותיו וציוונו על אכילת מרור. איך מרור ותאכל חסה? תאכל כרפס. למה? קיבלת? מה, אכלתי? טעים, אכלת? תגדוג, אל תחפש אותנו בטעויות. טעים, מי עשה את ה... אני לא מחכה לו שיברך, אני כבר... אתה מחפש אותנו בדגדוג. נכון? כן. אמיל, לא לזרוק. לא זורקים, יש לנו עוד. הוא לא חזק בראש שיהודה, יש לו בעיה. תתעורר! לא בבל, לא יצאנו ממצרים, לא בבל. אז אתה חוזר. זהו, עכשיו אתם תקבלו. יאללה, אוכל.